שתיים. זה באמת? זה אמיתי. יש סאונד וגם יש תמונה, זאת אומרת שאפשר להגיד שמתחילה פה עוד תוכנית של המרפסת! חברות וחברים! כאן בדף הפייסבוק שלי בשידור חי, זה קורה עכשיו, מה שאתם רואים, אז זה ממש עכשיו, זה לא מפעם, זה ממש חי וטרי ובשידור חי, טוב שאתם איתנו קודם כל, שתפו את התוכנית הזאת, זאת פעם ראשונה שאני מבקש בדקה הזאת, מעבר לזה אני לא אבקש בשתי דקות הקרובות, שתפו את התוכנית, המרפסת עורך נדב פרישמן, הוא לא נמצא פה הערב, ההפקה היא בידיים של Keep It Live, אופר רבי נמצא שם, הוא המפיק, וטל גרודר הוא הבמה, הוא מוביל לשידור, היא נמצאת פה, הכלב נמצא פה, תורו, והערב נמצאים פה שלושה אורחים נכבדים, משכמם, ומטה. בעיקרון זה הכיוון. איפה זה שכמם באמת? חברות לכם, בואו ניתן הרבה כבוד לאיתי הרמן הצ'אנסר שהגיע הערב למרפסת, ולקובי מימון שהגיע למרפסת, ולאפרת אברמוב. בכיסא הקיצוני, ערב טוב חברים, מה קורה, הכל טוב? אני לא ידעתי שכל האורחים צריכים לבוא עם כובע. מה זאת אומרת? כי ככה לא אמרו לי ולא הודיעו לי. אני לא יודעת, זהו, שאני מרגישה כאילו, גם בצהל, גם בלי כובע, ולא יודעת לאן זה ילך מכאן. עוד מעט גם תגידי שלא דיברו איתך על כסף. מה? אני לא ידעתי שאין משענת. אין משענת! כי אני חולה משענות. שחי, כולה שח. אני חולה משענת זה קוף כזה, כי אני... אבל נראה לי שהישיבה שלי זה ייגמר בכלא נאמר, מתי אמרו? כמו שאתה יחזר אחרי גדול כזה, הלאה נעים מאוד, אני עוד אחרי חודש הכל כזה יוצא הג'יבה, איפה השניצל? ודאי, ודאי, ודאי. אז תכף זה יהיה מגיע. אני חוזה פיצוץ בדקה 37. כן, כן, נכון. זה הולך לשם. קודם. כן, יכול להיות. לא היה לי נעים להגיד. נעשה לחיים דבר ראשון ונגיד ערב טוב, ברוכים הבאים למרפסת. יש. הנה, זה. אני כבר יכול לראות שאת באמת עם בירה, אתה הלכת על מים. נקרא זה ערה כולה. או וודקה כזאת חזקה ממש. זה לא שתן, זה קפה, זה גוון של מישהו שקם בחמש בבוקר. נכון. לא בצהריים, זה בצהריים, זה חמש בבוקר. אבל שותה הרבה מים, הוא גם בסדר, הוא מתוחזק טוב החמש בבוקר הזה. כן, הוא מקפיד, הוא שומר על עצמו. כן. אני מעביר את זה למעבדה אחר כך. יגידו מה יש לי. מעבדה, איתי הרמן, מי שלא יודע, הוא איש גאון, אתם בטח שמעתם את השם. עזוב, אני לא ידעתי. אני כן לא צופה בטלוויזיה. כי אתה לא גאון. הוא גאון בתחומו. העניין ש... כל מי שאמרתי לו, אמרו לי צ'ייסר, אמרו לי, גאון הזה, מה אני מפספס? בכניסה לבניין שהייתי פה, אמרתי, פה זה רחוב, פי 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 פי, אמרו לי, כן, אתה באת לארז, אמרתי לו, כן. ואז הוא אמר לי, כן, גם ראיתי את הצ'ייסר, איזה גאון הוא. מה אני מפספס? לא, יפה שהוא אמר עליו גאון, וכאילו לך הוא לא אמר כלום. לא רציתי לו. לא תבין לבד, כאילו. הוא קצת אף, אבל אמרתי, בוא נתניה. כן, האיש שהשעון המרדף בכאן, בשידורי כאן, שידורי הרצה של כאן, זה כבר שמונה שעון. כאן בהרצה, זה לא נגמר. ומסתבר שבהרצה גם אליו. כן, ההרצה מטורפת. ראית את המשחק הקטן שהיה פה? אני גם, יש לי וידוי, שאני גם כמו קובי, אני שמעתי המון דברים טובים על התוכנית, ולא יצא לי. כי יש לי ילד ויש לי פחות חיים. וכן, ואתמול צפיתי, זאת אומרת, וכן. עשית תחקיר. בכותונת לילה עשיתי תחקיר, צפיתי בצ'ייסר, לתוך, ממש ככה, לתוך השעות הקטנות. תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית, וזה באמת היה... התוכנית עצמה היא מעולה. עשיתי בינג' כאילו של הצ'ייסר. מדהים. ותשמע, תשמע, תראה, תביט. מה את אומרת? זה מדהים. שעידו רוזנבלום עושה עבודה מעולה. אבל האמת, להיות ליד עידו רוזנבלום ועדיין לצאת כאילו, אפילו אפשר להגיד זה סקסי בתחומך, ואני אעז ואגיד, כי אני יודעת שאומרים גאון גאון, אף אחד לא אומר סקסי, ואני אגיד, אני אשים את זה על השולחן, אני אקח את הסקסי הזה. אין מקום, אבל אין מקום כל כך. גאון מעדי גם תבדוק אותך אולי כאן בלייב, עד כמה אתה גם מעבר לחכם וגאון ומבריק. אני אגיד לך מה יפה, מה יפה בצ'ייסר. כאילו, אני אוהב את זה, כמו שאם כבר דיברנו על סקסיות, אז נגיד, מה מדליק באמת בפורנו? הרי הפורנו עצמו לא מדליק, זה נורא טכני, הדוקומנטרי בפורנו. הפספוסים הקטנים, זה שאתה רואה שהשחקנית מסתכלת לבימאי ואומרת, זה הרי מדליק, מה קורה שם באמת? כן, בחיי, כאילו המחוברים של הפורנו. את המייקינג אוף, את רואה את המשלים? לא, לא רואה, אין באמת מייקינג אוף, הרי מייקינג אוף זה כבר הסרט, כאילו, נכון? הם מייקינג אוף, כאילו, בוא. אז, אבל אתה, כאילו הדברים האמיתיים, האותנטיים, זה שנגיד בחוזה, סגרו לה שישה, נגיד, קושים, ופתאום נכנס השביעי, והמבט שלה... לא, זה לא מה שסגרו אותי. יש לה את הדאבל טיק הזה, והיא כאילו פוחדת, וזה, זה מדליק אותי. או שהבמאי צועק לשחקן, אני לא מאמין לך, מה לא מאמין לך? לא יכול להיות שלא מאמין לי. אז כאילו, הטעויות שלך, אני חושבת שהם הרגעים הכי חינם. הבנתי. זה לשם חזרתי. זה רגעים. זה שניות, זה לא רגעים, זה שניות חינניות, כי זה לא קורה כמעט. כמה צופה, אני אגיד 9, 2, 3 דקות, ואני כבר... לא,
אני הרבה פעמים... החכמת. כי גבר הוא רואה פורנו, הוא גומר קו והולך. ואני ממשיכה לצפות אחר כך, כי מעניין אותי העלילה. מה יקרה כי? אגב, לא קם והולך, אני לפעמים נשארו שבת ועוד... אחרי זה. וויינט וכזה. שלחו טכנאי לתקן את הכבלים. אוקיי. אז כאילו, הוא באמת יתקן את הכבלים. כאילו, מעניין אותי, אני ממשיכה לראות. היא תקבל שיחת מנהל, או שהם ימשיכו לדפוק אותה. אבל בארץ זה לא יכול לעבוד כזה פורנו, כי תזמין מישהו טכנאי וזה הוא יגיע אחרי שבועיים, לא יבוא בזמן, לא יתשב, לא חושב, אני לבד כאילו כבר עם עצמי, זה לא... נכון. תקשיבו, שאלה שאלתי, מה מצב הרעב שלכם? מה מצב הרעב? איך אתם מבחינת אוכל, רעבים קצת? אל תתביישו. אמרו לי שתהיה פיצה. אמרו לך שתהיה פיצה? אני יודע שיש פיצה, אז... איכשהו כן, פיצה זה משתלב פה. אז בוא נגיד אם היית אומר דימסם זה היה מפתיע, בסדר? בוא, עם חוסר משנת. בא לך דימסם? אתה יכול לפרגן בדימסם? את רוצה דימסם? יש דיבור על דימסם? בוא נתקשר לפיצה דונטלו. אוקיי, הבנתי. כן, בואו נתקשר עכשיו לפיצה דונטלו. קובי, אתה תנהל את השיחה, אתה תזמין. אוקיי, בואו נזמין. פיצה דונטלו. איזה פיצה? איזה תוספות? אננס ושינקן. באמת? די נו. אוי נו. מה? כל אצלך. אין שם שינקן לדעתי. באמת? לדעתי אין שם שינקן. לא, כי דונטלו היה ממש יהודי קשר. דונטלו, את לא יודעת, אבל התגייר. התגייר? וספלינטר עשה לו את החיתוך. אתה במהלך השיחה... אני מזמין, לא להתפזר. אתה במהלך השיחה תצטרך לשלב כל מיני מילים שאנחנו נפזר לך פה על הצד. אה, מניב. ולתפור את זה בצורה אמינה ולא סתם לצרוך את המילה. אבל מה יקרה פה? כי יש לך סטנדאפיסט מצוין, אתה יודע לאלתר ולשזור את זה פה. אין פיוס. אתם תצחקו בקול רם? ואם תצחק, נצחק. אוקיי. ככה זה עובד. אני לא יודע. אז אני מזמין פיצה, איזו פיצה אני מזמין? תוך כדי, אתה תראה, אנחנו נתקשר עכשיו לפיצה דונטלו. לא זיתים. תצטרך... אולי עדיף. רגע, אפשר חצי? כאילו, מה? אתה יכול רבע, רבע, רבע. כן, אז חצי שליש. אולי נלך על חמישיות. הצופים רואים את המילים על הצד, שתדע. אתה אוכל? אני אוכל. תראה, יש לו בסדר, מי זה? קובי, ליאורה נמצאת? כן, תביא אותה, בבקשה. ליאורה? שלום. מה העניינים? טוב. בסדר, אני רוצה להזמין בבקשה פיצה. אין מעניין, אני מעבירה אותך למי שלוקח הזמן. אה, מעולה. כן, היום. בסדר, מהר לפני שאני נענה אותה. הלכת על זה, אוקיי. אני לא רואה. נשמח לקבל בבקשה פיצה משפחתית. איזה יוקר. סליחה? עם איזה תוספות? קודם כל, זיתים, יש להם זיתים דרום לבנונים? לא. כמו סורים? לא, זה רק רגילים. אז חצי זיתים ירוקים בבקשה. כן. וחצי, יש לכם אננס גם? כן. כן, לציפור? אוקיי. כן, אוקיי, אז חצי אננס בבקשה וחצי זיתים ירוקים. מה, כי אתם באים לקחת או שאתם רוצים לשלוח? אולי חבר יביא. שנייה, פשוט, אז רגע. משלוח בבקשה, משלוח. משלוח. קוטי סבג 3. תגובות? מה לאן? מה נגיד לו לאן? לאן? יהודה מכבי 5. יהודה מכבי 5 בבקשה. אז אם תקן את השיחה, אז בסדר. רחוב יהודה מכבי 5 תל אביב, בבקשה. קינוחים חלווה, יש לכם? קומה. 3. קומה 3. דירה. 12. נראה לי. 9. 9? אוקיי. עלה שאתה. אז יהודה מכבי 5, קומה 3, דירה 9. השם הוא קובי, יש שם שתי כניסות, אז כניסה ימנית, יש שם שלט כזה, הקרב שחור כזה, אז תראה אותו. מה הטלפון? 03. טלפון נייד. נייד, 052. כן. 424. כן. 3396. איך? 424, 3396. אני כועס עליו. אתם משלמים במזומן או אשראי? במזומן, אח שלי. אתה יודע, איך השם אחי? אני נתן. נתן. פעם אחת הזמנתי באשראי, והיא שאלה אותי מה מספר האשראי, ואמרתי לה, את יודעת למה יש רווח כל 4 ספרות? אתה יודע למה יש רווח כל 4 ספרות, נתן, בכרטיס אשראי? כדי שיהיה מקום למילה כן.
לא, עוד התחבר לפיינש. לא. ביי, תודה. זה, קומי מיימן. הזמין לנו פיצה. רק נגיד שבסוף התוכנית יש את משימת סוף התוכנית. משימה... אה, חושב שאני סיימתי פה. קומי, אתה גמרת אותו. אתה גמרת אותו. הפאנץ' הזה עם הרווח של הכרטיסייה שלה גמר אותו. הוא כאילו היה, הוא נשכח. האמת, האמת, חיכיתי בהזמנה פעם אחת, אמרתי לה, כל אבא ספורט יש רווח. אמרתי לי למה, אמרתי שיהיה מקום למילה כן, עכשיו אין להם כוח לזה. כן. אמרתי, לא הבנתי, אמרתי, לא משנה, 5-3-2 שלי, אמרתי כן, והיא לא הבינה את זה עד סוף השיחה. עד עכשיו חושבת על זה, אחי, עד עכשיו היא חושבת על זה. זה כמו שומרים בקניונים עם בדיחות נשק, כאילו יש באמת ציבורים שלא יכולים לשמוע בדיחות מסוימות. כאילו שום בדיחת אשראי לא תעבור אצל האנשים האלה. כן, כן, חיים את זה. לא יכולים לסבול את זה. אבל מה הקטע, כאילו, מה הספרות, נותן לו 16 ספרות, נותן לך את התוקף, 2 ועוד 2, כלומר יש לך עוד 4 ספרות, ואז נותן את 3 ספרות בגב הכרטיס, ואז מה תעודת זהות? כאילו את זה ניחשתי, ואני כאילו את כל זה ניחשתי. עד עכשיו פגעת הבול? מדהימה. נכון. אבל עכשיו לא ביקשו שלוש ספרות. לא. כי אנחנו על מזומן. אנחנו מזומן, אחי, הכי פשוט. אנחנו מזומן. תקשיבו, יש משימת סוף התוכנית, נזניק אותה עכשיו. משימת החשמל, אחד משלושתכם, הצופים יכריעו. צריך בסוף התוכנית להתקשר למי שבא לו, בלייב. מי שבא לי? למי שבא לך. אם תפסיד במשימה, ולנהל שיחה של 2 דקות בדיוק, במהלך השיחה אסור שתישאל שאלה, לא מהצד שלך ולא מהצד שלו שהתקשרת. על כל שאלה, תחטפו זץ קטן של חשמל, מי שיגזר עליו. כל שאלה שתישאל, זרם חשמלי, זה נמצא פה בפנים, יכול לעבוד לכם דבר עכשיו, נראים לי איזה כזה. זה לא, זה לא כואב. הייתי בפורמטים. בפורמט כזה עוד לא הייתי, תקשיב. לא, לא, הייתי... זה נראה לי כמו טיפול שעבה סטנדרטי. כן, אז אפשר להזניק את זה ושנראה את זה, הצופים מצביעים, אם אתם רוצים שאיתי הרמן, הצ'אסר, יתחשמל, תנו אימוג'י עצוב וזה בוכה, כן, אם אתם רוצים שקובי מיימון יתחשמל, שהוא פעם מוביל, אגב, 100% שהוא עושה, סמיילי וואו, כזה. וואו זה להתחשמל שהם רוצים, הם מצביעים? שאתה מתחשמל. כן, כרגע אתה מוביל. או אם אתם רוצים שאפרת אברמוב יתחשמל כאן בסוף התוכנית, תנו אימוג'י, הנה, כבר אנשים בזה, 33% כבר, קובי מוביל עדיין, מוביל זה לא... זה לא טוב, אתה יודע. כן, כן, זה מוביל זה מפסיד. מוביל זה מפסיד. כן, זה כמו חיובי באיידס. בדיוק כזה. אבל אפרת, בעקבותיך אתה כרגע יכול להיות רגוע, חביבי. הם יודעים מה הם עושים. הם יודעים מה הם עושים. כן, זה משתנה. איך אני מובילה פתאום? הנה. ומה זה גאון? מדובר בתקשיב, אתה מפתח משחקים, מפתח אפליקציות, מפתח פורמטים, אתה איש מפתח בעיקרון. מפתח גם צינון בחורף. זה לגמרי. ועכשיו גם יש לך הרצאה חדשה. נער החידות מנברסקו. נער החידות מנברסקו, מה זה אומר? אני הוא נער החידות מנברסקו. למה? כי הרגשתי כל הזמן כמו נער החידות ממומבי, שכאילו... כל שאלה ששואלים זה מתחבר לי לאיזשהו רגע בחיים. נכון, והנברסקו הזה הוא בעצם, זה שכונה ברמת... שרון. ברמת השרון. כן. 25 שנה עשיתי שם, אז זהו, אז אני הוא נער החידות מנברסקו. ומה קורה בהרצאה? אתה מספר כאילו איך... אני אספר חידות גאון? איך אני... כן, מתחילים מגיל 6. ואז ומקשיבים בשיעור. בדיוק מה שאני וקובי ואפרת לא עשינו. בדיוק. פחות. מה שאהבתי הקשבתי, כאילו. מה שאהבתי הקשבתי, מה שלא. זהו. שזה קלוק, יאללה, משוחררים. כן, לגמרי. אז אני אהבתי את הרוב. כן, אנחנו לא אוהבים, בגלל זה אנחנו עושים סטנדאפ, ואגב, גם התחילה עכשיו, אפרת אברמוב, גם התחילה עכשיו לעשות סטנדאפ. איזה אהבתי מאוד את הקישור. הייתי חייב שהוא יגיד רק שמשהו, לא, אבל מה, התחלת סטנדאפ, סוף סוף. פסת המילה כדי לחנוך. אני אמרתי שאני אסרים לכל תחיל, כמו פיצה אני מבחינים משלגית. ידע כללי, זה היה ממש לא. כיף? מפחיד? זה כמו סטנדאפ, אני רוצה להגיד, ההרצאה שלי. יפה, אהבתי את זה. סטנדאפ, אבל לא קומדי. כי אתה עומד ומדבר. בואו רגע ניתן את הכבוד רגע לנברסקו, ככה זה נקרא? נברסקו. נברסקו, אני הפכתי את זה לאיזה שכונה נידחת באמריקה, עשיתי לך, אתה יודע. בנברסקו, נברסקו. הבנתי, אוקיי. אז מה קורה בעצם? התחלת סטנדאפ? איך אתה מתעלם ממנו? לא מה זה? לא, אני... אוקיי, סטנדאפ, סטנדאפ. היית בטלוויזיה בכל מיני מקומות, ועל המצב. נכון, נכון, נכון. כאילו התפרסמנו לזה, ועכשיו פעם, סטנדאפ, אני עדיין פתאום אומר, וואו, היא לא מפסיקה להרשים עם המהירות של מפה זה מגיע לפה ובדברים נכונים, אז כיף. אז מה קורה איתך? ספרי. רגע, של מי התוכנית? עכשיו אני אספר לקובי. משהו נפל. זה רוח האלוהים, רוח האלוהים. עכשיו רק אני אשמע. זה הנק שלך שנפל. אתם לא יודעים שאנחנו יושבים על מרפסת שעשויה מפלקל. ובעצם, כרגע, נפל הנק, הוא נחמד.
נפל הנק, ו... שעובד, אומרים שעובד. ונפער חור ברצפה פה, הצופה אבל לא רואה. השכנים מלמטה, אם אתה תה עוד שנייה. אני האמת, סטנדאפ זה משהו שלפני 8 שנים, בדייט הראשון עם בעלי הסטנדאפיסט. עומר בורשטיין. נכון. אמרתי לו, יואו, איזה קטע שאתה סטנדאפיסט, ואיזה מגניב, ואני עכשיו בביפ, ודודו ארז, ידיד שלי, וכולם עושים סטנדאפ, ובא לי, אני עוד 2 שבועות כזה בדיוק מתכנת לעלות. ואמרתי, נצא איתו קצת, שהוא ככה יעזור לי, אתה יודע, הכניסתי לאווירה. ופתאום ראיתי, זה קצת מפחיד אותי, שאני לא מוכנה כל כך לעלות, ואז מהפחד התחתנתי איתו. ולא עליתי עדיין, זאת אומרת, משכתי את הקטע. כלומר, תועד שהפחד... זה היה כזה, בדיוק, זה היה כאילו... בוא נביא ילדים, אני עדיין... זהו, אני עדיין אין לי אומץ, בוא נעשה ילד. זה נמשך 8 שנים, הפחד הזה, עד שאמרתי, די, די, כאילו, זה... וקטע שהייתי מתערבת איתו, תשמע, בוא נשחק ביליארד, באיזה, אם אני מפסידה, אני עולה מחר, מפסידה, בא לך לטוס לפריז, אני מזמינה. דברים באמת שאתה כאילו לא מאמין, לא רציתי לעלות, הייתי כאילו... והנה, עכשיו שעלית סוף סוף, זה הזמן אולי... להיפרד? להיפרד? כאילו... ממנו, הבנתי, חשבתי שסיימתי עם התוכנית ואפילו לרגע סמכתי. לא, עוד לא זרקנו אותך מפה. אז לא, אז זהו, אז כבר על הדרך, מה שנקרא, איך זה נקרא שאתה מתאהב בחוטף שלך? כל הזמן ניתן לו כאן, שטוקול, בדיוק. אז הייתי בסינדרום שטוקול. אני דביל עכשיו. לא, לא, סינדרום שטוקול. ויש גם, נדבר עוד מעט על סינדרום מינכאוזן בסינדרום, תסמונות וסינדרומים, אני מאוד חזקה, או מאוד אוהבת, כן, כן, כן. ואני באמצע. הוא מינכאוזן על ידי שליח. לא, הוא כאילו, מה זה תסמונת בעצם? You had me a תסמונת. You had me a תסמונת. אז האמת, בגלל שחיכיתי 8 שנים... אל תסגור לו, גררו לו את האוטו היום. באמת? לי גוררים עכשיו את האוטו, אז כאילו. סליחה, הוא בא לפה, אומר לי, תגידי, אוקיי, קפצנו, הוא בא, אומר לי, תגידי. מה זה, החנייה מותרת משעות המנוחה ביום המנוחה? אמרתי, מה זה יום מנוחה? מה זה יום מנוחה? הייתי ב8 בערב. קטמה. אז הוא אמר לי, יום מנוחה, אבל, אתה יודע, שישי שבת, אמרתי לו, זה לא אינדיבידואלי, זה לא כאילו... אני מנח, מדינה אחרות. לא משנה, אז עלינו לגג. עכשיו יש כאן... גג, לא רק מדפסת, זה יהיה בעונה שלישית. ופתאום אני אקבל טלפון מאיתורן. עכשיו, איתורן התחילו להתקשר עליי לאחרונה, כי אני נוסע עם הרכב שלי להופעות. דבר שלא היה קורה בדרך כלל, הופעות ברחבי הארץ. פתאום הרכב שלי נמצא באחת בלילה בדרום. גדול. אולי מנהל רומן. אז הם מתקשרים אליי. שלום, מדברים מאיתורן. אז פתאום כל נסיעה שאני עובר, יוצא מגבולות תל אביב כזה במרכז, מתקשר אליי בשעות הסבירות. הם רוצים כרטיסים, אחי, הם רוצים כרטיסים. עכשיו הם התקשרו אליי ואמרתי, איתורן, מה הקטע, נעלה אותו רכב פה. אה, לא, מדברים איתורן וזה פה שם. יכול להיות שהרכב שלך, איפה רמתי בתל אביב? כי הוא כרגע, יכול להיות שחלטו עקור, כי הוא ממש על ממש על רם, הוא ממש... מה, הוא לוקחים לי את הרכב? יכול להיות שהוא הלך לרקוד בקלרה. אז איך זה היה? היא אומרת לי, אז הרכב שלך נגרע, אמרתי, הכי גם נגרע, אמרתי, אז הכל בסדר? גדול, ויפה שהיא מתעניינת. מדהים, כן, היא אומרת לו, זה הכל בסדר? חמודות, חמודות באיתורן. מדהים, זה כמו פקח שאומר לך שיהיה לך יום טוב. נכון? שיהיה לך יום טוב. או זה כמו... עשת לי אותו. או בתיאבון של אנשים שאתה אוכל והם לא אוכלים בעבודה, הם אומרים לך בתיאבון הכי טעון ששמעת בחיים, בתיאבון. אבל זה עדיף על בתיאבון שאתה בתוך הביסק. אבל זה תיאבון כאוס, זה פעמיים בתיאבון הזה. תיאבון, תיאבון. כן, כן. הוא שונא אותך, הוא שונא אותך. הוא אוהב גם. אז הוא עושה סטנדאפ. אה, כן, אז תקשיבו מה שקרה. הוא היה צריך להגיד איזה פעם שלו? אולי, לא יודעת, אני לא מבטיחה. לא, אנחנו לא מבטיחים כלום. שתפו את התוכנית הזאת, גם נגיד לפני שהיא מספרת, שתפו את התוכנית הזאת. היום במיוחד זה מאוד חשוב, כי זה היום של הפיצול, של קשת רשת. כן, אנחנו מתחרים. אנחנו חיים, אנחנו מתחרים. היו לנו איזה 18 צופים מכל הקשת רשת. אוי, מעולה. אפרת אברמוב, עושה סטנדאפ, בבקשה. מעולה שאנחנו מתחרים בארץ ובמרוץ המיליון פרק הדחה. ספרו לנו מה קורה בזה. אז האמת שבגלל שחיכיתי כל כך הרבה, אז הייתי בטוחה שיהיה רגע דרמטי, רגע מכונן, שאני אעמוד על הבמה ואו שאני אשנא את זה, או שאני אוהב את זה, שיקרה משהו. כי חיכיתי כל כך הרבה, ולא הרגשתי כלום. פשוט הייתי על הבמה וכל כך פחדתי לפני, רציתי שתיפול פצצה, שתיקח כאילו את כל... היה קהל, לא היה קהל, היה זה. ולא הייתי טובה, ולא הייתי גרועה. איפה זה היה? איפה זה היה? זה היה בפקטורי. בפקטורי, אוקיי. בפקטורי, כאילו פה איזה... כן, כן, אתה יודע, אורות. על הבמה. 60 איש ערב במה פתוחה, אתה יודע, כאילו זה. ולא יודעת, עשיתי את הזה שלי, התרגשתי. יכול, אתה יודע, לא, הגשות לא הכי טובות של התחלה. בהתחלה זה כמו, מישהו אמר לי, זה כמו פעם ראשונה של סקס. אתה לא צריך לחשוב, אני אהיה טוב, אני אבוא אליה מאחור, אתה רק צריך לגמור עם זה. וזה ככה, אתה כאילו לא... השאלה אם בפעם הראשונה שלך גם היו 60 איש, כאילו, בסקס. יותר, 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 אבל עזוב, זה היה בתיכון, אני לא זוכרת הרבה. בסדר. אבל זהו, ואז אמרתי, תשמעי, את לא שונאת את זה. תמשיכי, אתה יודע. ואז אני כזה, אתה יודע, בינתיים זה כמו חוג קרמיקה. אתה סופר תופעות בינתיים. כן, כן, שאני עושה קדים די מכוערים, אבל פתאום פעם ביוצא פתאום איזה וזה כזאת ש... אז כמה פעמים כבר עשית את זה? לא, אני כבר שנה עושה את זה, זה פעמיים בשבוע. אני מגיעה לחורים, לחורים. מה את עולה לבמה אבל? אני כותבת.
כזה. איפה את כותבת? מה, עם בירה כאילו? לא, את מאמינה במה שאת מוכרת להם? כן. את מאמינה. היא אומרת לזכותה שהיא כל מה שהיא עשתה, עשתה עד היום, תמיד האמינה. ברור, בגלל זה אני לא עושה הרבה דברים. בגלל זה אני לא עושה כלום. אבל כשאת כן עושה, את עושה את שלך. ברור. אז את התחלת סטנדאפ, אתה יש לך קומי מימון, סדרה חדשה ברשת, כבר זה... 13. ערוץ 13. וואו. עדיף הוא לערוץ 2, הרי מה קורה עכשיו? אתה יודע מה קורה עכשיו. אנשים מסיימים ערוץ 2 ויש חושך. כן. מסע חשוב. אז אומרים, מה קרה טלוויזיה, מעבירים לערוץ 10, רואים חושך, קוראים לטכנאי. כן. טכנאים עושים מיליונים בשבוע. על זה, בואי נו. טכנאי, זה הפעולה שהוא עושה. 300 שקל. כן. על מה הסדרה? על החיים שלך? הסדרה על החיים שלי, ליטרלי, כן. זה התחיל מזה שעשיתי סי גינס, ומחלנו את הזכויות של סי גינס לרשת, של ספיישל של 45 דקות, ושכתבתי את הספיישל הזה, הבנתי ש... יש לה נראה כמו פרק על החיים שלי, כאשר זה גינס. כן. ועשיתי סדרה שנקראת חיים שלי, כתבנו סדרה 9 פרקים. אוקיי. וזה ליטרלי חיים שלי, כי אשתי משחקת את אשתי. כלומר, קרן, השחקנית קרן שלי. קרן מגניבה. חיים שלי היה... היא גם מהממת, היא ג'ינג'ית כזאת, לוהטת כזאת. היא שחקנית מדהימה, חימיה מטורפת. לא, אני פגשתי את אשתו. איכשהו נתקעתי עם אשתך בשיחה, כאילו נכנסנו לאיזה שיחה, היינו בחנות בגדים, ואיכשהו כאילו זה. היא מדליקה, היא קצת ג'סיקה רביט כזאת, נכון? יש לה איזה משהו כזה, ג'סיקה רביט גוינג און כזה. כן, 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 היא מדליקה. יש לך אחות אומה גם? מה? לא. מה אומר? שמה יש לה? יש לה אחות אומה. אה, אחות. יש לה, אין לה אחות אומה, יש לה מישהי שמאוד דומה לה, שמסתובבת איתה בזוריק כל הזמן. איתה? כן. איזה מישהו שמאוד דומה לה, אין לה אחות אומה, אולי תבדוק את זה. איזה... מוזר שמתחלף לה. אולי היא חזרה לבושה אחרת? זה כאילו התחילה כשיחה רגילה, כזה שפגשתי שיחה, ומהר מאוד הפך למשהו מוזר וסטוקרי, אחותה התאומה שמסתובבת, אתה יודע איפה היא מסתובבת, אתה מדמיין אחות תאומה, זה כאילו הולך למחוזות... פחדתי שמישהו יגיד את זה. תקשיבו, אנשים כותבים לנו קודם כל ככה, הבדיחה מתבקשת, הם עדיין לא אמרו, האם הרמתם צ'ייסר עם הצ'ייסר? זכותו של יחיאל זינמון לכתוב מה שהוא רוצה. לא. ואסף ירן כותב, מתוקה אפרת, כמה אינטליגנציה בכל משפט אהבתי. וקומי מימון גאון, פרגונים פה. וואו, ממש. אני חכה עוד נעת האקסים שלי התחברו, ואז התחילו האקסים. מדובר בכמה עשרות, זה כאילו הולך להיות מעניין. כמה עשרות, מה... טינופים, אקסים, מה שאתה רוצה. אז אמרו, סדרה חדשה, יש תאריך כבר? שבמהלך. כן, עכשיו אחרי הפיצול, אז חיים שלי זה נקרא. חיים שלי, ב-8, בטח 18, 2018. מגניב, תצפו בערוץ 13, כל מה מסדרה חדשה. אני רוצה להגיד משהו, שיש כמה סדרות כזה על החיים של כל מיני אנשים, ומכל האלה שעושים, נראה לי החיים של קובי באמת שווים מהצטה. האמת שלקחתי את זה לצד יותר דרמטי את הסדרה דווקא, לא על הומור לוחץ, כי... אבל יהיה גם סטנדאפ. לכתוב משהו אחר. כן, יש גם כמה קטעי סטנדאפ, כחלק מ... לפעמים כחלק מתנועה של פרק, כלומר, אני הולך לפה, הולך לפה, ופתאום אני מגיע להופעה, אז בום, אני אדמה בצורה לגיטימית של הפרק. אבל לפעמים גם סתם כדי... קטע עריכתי כדי לעזור להרים פרק וזה. הסדרה היא מאוד דרמטית, מאוד לייטבק, מאוד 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 רגועה. כאשר סצנה ראשונה אתה רואה, אולי אתה אפילו לא מחייך בסצנה הראשונה, אבל אם צפית בסצנה הראשונה, הפי אוף שלך יהיה מאוד מאוד גדול בסצנה השנייה ובטח בשלישית, כי שם אתה תצחק, כי אתה בתוך הסיפור. כלומר, הדרמה... סיינפלד פוגשת מחוברים, פוגשת... עבודים. ממש כן. פוגשת מתרסקים. ולגביך, לא אמרנו עדיין, יש אפליקציה גם חדשה של המרדף. שבוע שעבר יצאתי באפליקציה, המרדף באפליקציה. אתה זה המרדף. אני שם. אני משחק נגד עצמי, חוויה מאוד מוזרה. אתה משחק נגד עצמך? כן. אתה יודע מה? זרקת אותו מהפינה הבאה. בבקשה. למשחק נגד עצמך. הוא איש הגשם. אני אעשה את ההולכות. כן. הנה, נעמה סגר, יהיה את השעשון שביטרתם כי איתי, כי איתה ידע הכל. יהיה את השעשון ממש עכשיו, הנה. די, יש השעשון. רגע, רגע. יש השעשון שעוד לא עשו, זה נקרא טריוויה. אני רוצה להגיש קובלנה. קובלנה. כי בכל זאת, יש אותי ויש את קובי, ובואו, וכאילו יש פה אדם ש... הוא איש הגשם, פוגש את... לא יודע, כאילו, את אלוהים. ולדעתי, אני חושבת שעל כל שאלה טריוויה, אני וקובי צריכים להמציא שאלה טריוויה משלנו, שנאתגר את הצ'ייסר. אני יכול לאתגר את הצ'ייסר. זה פורמט שנותן לכם לעשות מה שאתם רוצים. אני יכול לעשות משהו מה זה מדמיד עם הצ'ייסר, כי אמרה איש הגשם. אתה יודע שאם אתה בוחר שנה בין 2005, נניח ל-2008, כן. תבחר שנה רגע? 2006. 2006, אוקיי. תבחר עכשיו חודש בתוך 2006. יולי. יולי. חודש יפה. בחרת את יולי ב... 2006. 2006, שזה נפלא. עכשיו תבחר יום. איזה תאריך בעצם? 4 ביולי. 4 ביולי. לא טוב. מה קרה? נולד ב-4 ביולי, לא? זה... לא טוב, לא. תבחר משהו אחר כזה שיעזור לו. אתה רוצה לעשות קטע סטנדאפ שיעזור לסצנה הראשונה? זה יוצא יום שלישי. אה. כן.
וואו. יש לך חישוב כזה שאתה... אתם מוזמנים לבדוק. וואו. תכתבו לנו איזה אם זה יוצא בשבוע. כן. חידה מאוד מוזרה. אוקיי. זה היה מאוד מוזרה, זה היה מאוד מוזר. 2006, יולי. רביעי. כן, אתה עושה... מאמרים עלייך... שלדרך אגב, ה-4 of July... אין ילדים לך. זה יום הולדת של קרן. אה, כבר עשר, השקפת את כולם. עכשיו קרן מאמר עלייך בחידון הזה. אני הרגשתי. אה, באמת? כן, כבר. אני מול הצ'ייסר, הוא מאמר עליי? כן, בוא נראה. תודה, אסף, אני עומדת לעצב. אתם מוכנים לזה נפשית? זה שאלות... רגע, זה טריוויה, טריוויה? זה טריוויה אמיתית? יום ב' כותב לנו. יום ב'. אבל זה ארבעה ביולי. אולי זה היה שנת שמיטה? 2006. שנת שמיטה, אמרו פה, זה מצחיק. מה? מי זה, אבימה אומר, אולי שנת שמיטה, אחי. 2006. יולי. אל תכעס. רביעי. יש פה שכנים, יש פה תינוקות בבניין. רגע. צודק, צודק, הוא צודק. אני צודק. יצאת? רק תראה משהו, הוא עם טלפון, הוא עם טלפון. אני בלי כלום. ואני חולק עליו שהוא מול המסך. איך עשית את זה? ואני אומר לו, אל תגיד לי לא. כנראה יש לך בשנתיים באיזה... מה, אבל זה... יש לו אוזנייה, יש לו אוזנייה באוזן, זה משהו שבטח שמעת כבר. אני דאג את כל היומן. איש עם אוזנייה באוזן, היה אומר לך... תראה, יש איתה. תתאמן, תתאמן. בואו נראה, שאלה ראשונה. הטריוויה, הטריוויה. יצאת לדרך? בבית, סליחה שנייה, רק נגיד, אם אתם יודעים את התשובות לשאלות, תכתבו לנו, אתם יכולים גם להמציא אם בא לכם, אבל... בלי לבדוק בגוגל. תהיו כנים עם עצמכם, לא לחרטט את הפורמט. אם אתם יודעים את התשובה, תכתבו, אנחנו מכירים פה את התשובות. זה מרשים מאוד. זה מגניב פה, תודה. זה מגניב. המצלמה שרואים זה המצלמה שזה, אני יכולה להגיד שלא מצלמים אותי פתאום כאילו... ואתם פשוט תראו את התשובה שלכם לחלוט שד, כאילו אין בעיה. הנה אפרת אברמוב. מה זה? מה עושים עם זה? סליחה, זה לתשובה הנכונה. זה חמש שאלות ריוויה, אנחנו יוצאים לדרך עם השאלה הראשונה והיא. אבל אל תראו עדיין. כן. מהי תוחלת החיים לדעתכם של גברים בישראל? אני רק, גילוי נאות, הורדנו חודש מכל שנה. זאת אומרת, אם זה 84 וכל... עוד אל תראה עדיין, עוד אל תראה. בבית, תכתבו לנו א', 89. ב' השטג 84, ג' השטג 80, ד' השטג 77. מהי תוחלת החיים של גברים בישראל? יש לכם מושג? אילנית השטנקר עם קובי מפסיד שהוריד את הכובע. וואו. אתה רוצה ללכת על זה אם אתה מפסיד להוריד את הכובע? מפסיד במה? בשעשעון הזה? אם היה מקום אחרון? כן. בקלות. למה חשוב לך שהוריד את הכובע? היא חרמנית על הצורת ראש שלו, מה אתה רוצה? באמת? הכובע לא מסתיר. אין שם, זה פשוט... אין שם כלום מתחת הכובע. זה אותו דבר רק זה עם לוגו. זה כאילו, אין שם, זה פשוט... אגב, כשהוא מוריד את הכובע, הלוגו נשאר על הנצח. כן, הנה, נעמה גרבר כותבת ד', מה זה ד', 77. כן, אסף טירן כותב, זה באמת יום שלישי. הם עדיין ביום שלישי. הוא עוד בסצנה הראשונה. זה הייתה חידה מוזרה. אוקיי, אז מה אתם אומרים? בואו נראה מה התשובות שלכם. מה תוחלת החיים של גברים בישראל? קובי? אני מרים את התשובה הזאת. את ב', 84, אוקיי. מה את אומרת? איכשהו אני לפני הצ'ייסר, נכון? הצ'ייסר, אם הוא רק אם הוא... רק אם הוא רוצה, זה רשות. אני... הוא משנה את התשובות. כן. הוא יגיד לך... אני רואה מה אתם אומרים ואני מחליט. בסדר. לא, סתם, אני... אני גם, איכשהו, גם נוטה לבית, למרות זה נשמע לי גבוה מדי. הסטטיסטיקה משתנית, את שאת עונה. אנשים מתים תוך כדי... כן, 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 סליחה, סליחה, אני אלך... התחלנו באלף וזה כבר גימל. אני אלך על דלת, אני אלך על דלת, רק כי נראה לי שהחיים פה קשים, כן. החיים פה קשים, זה מעניין, זה מעניין. השנה, אני חושב שאתה... הלכת לנמוך ביותר. כן. מה זה אומר אלייך? ומה אתה אמרת, קובי? אני אמרתי 84. אתה אמרת 84. ינון גבריאלי כותב 84, אילנית השטנקר כותבת גימל 80. שמעון ברק כותב ב', שמעון ברק כותב... היי! שמעון ברק... הדוקטור? כן, זה רופא משפחה של הילד שלי, וזה אבא... איך הוא רופא בפייסבוק שלו בעברית? זה אבא של הסטנדאפיסט, יונתן ברק. אם זה... אם זה... כן, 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 כן. שמעון ברק. שמעון ברק, דנה... מה הוא ענה? מה הוא ענה? מה הוא ענה? שמעון ברק כתב ב', אנחנו לא מתחרטים אחרי שכבר עשינו. למה? אבל אם שמעון אמר... חיים שלי, אתה שמעון. מחר אני אצלך, בעשר, בלי תור, כפה, בלי תור. רופא ילדים ואב לסטנדאפיסט, אתה יודע כמה תארים אלה? סטנדאפיסט מבריק. הוא קוראה, הוא קוראה. שמעון מדהים. איך אתה מכיר אותו? הוא גם הרופא הילדים שלך או של הילדים? שלמה המלך 82. די, וואו. דנה הרמן כותבת 77, שמעון ברק כותב, כן, זה אני, אוקיי. והתשובה הנכונה, נחשוף אותה, התשובה הנכונה, חברים וחברות, היא... תוחלת החיים של גברים בישראל היא 80 שנה. מישהו ענה את זה? אף אחד לא ענה את זה. עם כל הכבוד לדוקטור שמעון ברק. אתה לא יכול לראות בדיעבד פתאום ג'.
לא בדיעבד, זה היה פה ככה. בסדר, אתה צודק, אני לא אומר את זה. כן, כן. אוקיי, אז עכשיו... הוא מרים את השיעור, רוצה זכותו. רגע, אנחנו עושים, כן, עושים עכשיו? כן. אז אנחנו עושים פאוס שנייה בשעשון, כי הגיע לפה השליח של פיצה דונטלו. אה, וואו, זה היה מהיר. אנחנו מכניסים אותו לפה. את השליח? מכניסים אותו לפה, אם אתה יכול להחזיק שנייה את זה. אנחנו עושים איתו משחק מאוד קצר. הוא יעשה או אנחנו נעשה את הפנטומיה? מה אתה אומר, אופר? משנה? כן. הוא יעשה. ניתן לו לעשות את זה, בסדר. נחבר אותו עכשיו. תזכור שאנחנו צריכים אחר כך לשאול את הצ'ייסר שאלה משלנו. להכשיל אותו בשאלה משלנו. אני אכשיל אותו. אין לי בעיה. ולא שאלות מוזרות של שנתונים כאלה. וואו. טוב לך, כוכב, מה קורה? השאלה איך שפצת אותו נותן לו, שכחתי את השם. חי. חי, מה קורה, אחי? בוא תצטרף, שבועים. רגע, זה השליחים האלה שהם מגושים כמו השליחים ואז מתחילים לרקוד? לא, זה לא. אני לא יודע על מה התרגל בבית. לא יודע, באתי משכונה קשה. באתי עם כזלה? כן. רק נציל לך פה את החברים, יושבת כאן אפרת אברמוב, יושב כאן קובי מיימון, יושב כאן איתה ארמן, הצ'ייסר, כן, המשחק הוא מאוד פשוט. אתה ידעת שאתה הולך להגיע לתת פיצה להתיישב? מה, זה מבט שלו, אני עושה את זה כבר פעם שמינית, אלה לא משאירים טיפ גם הזונות האלה, תראה, לא אכפת לו כבר. זה העניין, הטיפ זה העניין, כי המשחק הוא מאוד פשוט, יש לו פה 5 מילים שהוא צריך להעביר, אתה מעביר אותם הפעם מפנטומימה. אני אוהב את זה. כן, 5 מילים, אם הוא מצליח להעביר לכם את כל 5 מילים מפנטומימה, אם תנחשו, תתאמצו, הטיפ שלו מוכפל, ויהיה... 6 שקלים. לא, הפתיד שלו מוכפל ויהיה טיפי גבוה מאוד. אני מרגישה קצת כמו בתוכנית הכל הולך, זו תוכנית שרק המשתתפים שם נהנים כאילו. זה מה שחשוב לנו. זה מה שחשוב לנו. כאילו, לא, לא כל כך מי שזה. אם באז על הפורמט. לא, לא, באזתי. יש שם אנשים מאוד מוכשרים. אוקיי, ודאי. לא, לפורמט שלנו התכוונתי שם. אה, לפורמט שלנו? על זה אי אפשר להגיד את המשפט האחרון. אז יצא עוד הפעם בסדר, כי אתה התייחסת פה. לא, זה כזה שלא תראו את המילים על הצג. הצופים בבית רואים את המילים, בלי פדיחות. לא יודע כמה שתיתם ומה שתיתם, בלי פדיחות. חי הוא גם שחקן. בטעות שתיתי את השתן שלו ואני עכשיו רואה שני שליחים. יש לי שני שליחים מולי. אני תשתם כזה צדק, שמעון ברק הביתי לחיות עוד קצת. שמעון ברק עד 120, אנחנו רוצים לדרך 2 דקות. רץ שעון, המילה הראשונה ופנטומיה בלי לדבר. פנטומיה, המילה הראשונה. גשן. יפה, מילה ש... וואו. רגע, אבל מה זה? אנחנו רוצים לדעת מה זה הדבר הזה? זה סרט, זה ספר? לא, לא, לא. מילה, מילה. סתם מילים. ריבוע? לוח. מסגרת. טלוויזיה. כמה מילים זה? כמה מילים זה? כמה מילים זה? חיים. אוקיי, בלי לדבר, חי. קדימה. איך עושים, איך עושים... שלט רחוק. יפה, איך אתה יודע? הוא עשה טלוויזיה, הוא עשה רחוק. יואו! אני לא יודע אם אתה תותח את האור. דילת לו. עוד, עוד, עוד. לחשוב, קרניים, כובע, קסדה. וואו. יש לו זמן, עוד פעם. קליטה. מה יש לו על הראש? קטר. יפה, אז מה המילה? אז מה המילה? יפה! עוד 2 מילים. כמה מילים זה? כלב. כמה מילים? אוזניים. אוזניים? לא. פנטומימה, מה זה? חיה, כלב. כמו כלבים. אבל... נובח, משקפיים, עומד? אתה יכול ללך לכיוון אחר, ללך לכיוון אחר. בר חיים, כלב. הוא עושה לי זה. נובח, נובח, נביחה. הנה, עשית משהו טוב, עשית משהו טוב. מה המילה השנייה? מה המילה השנייה? זה משהו. מנפח. יפה, יפה, זו המילה השנייה פחות או יותר, מנפח. בלון פורח. משיבת כלב. משהו וזהו, משהו ומתנפח. בלון פורח. בובה מתנפח. יפה מאוד! מילה אחרונה, יש לך זמן, תירגע, מילה אחרונה. אתה יוצא מהפריים, אבל המטרה מקדשת. כיפה. כיפה, דתי. חרדי. יפה מאוד, חברות וחברים, קובי רמוס. 3 או 4, אבל הכבוד הוא לחי. הכבוד הוא לחי, שבונה, אתה אחי, שחקן. הגשם היה ממש... חי, פיצה דונטלו, נשאר חוד, זה לא נפיל לו, אתה יכול עוד 20 שניות להביא. לא יודע, כן, זה היה כאילו עוד מישהו עם בעיות עדיין. עוד דינוזאור עם דינוזאור פלידן. דינוזאור עם בעיות פרקים, עם בעיות פרקים, נולד לא בסדר. אנחנו עושים ככה בסוף פינה כדי להרגיש שאנחנו בתוכנית אמיתית. וואו, מטורף. להרגיש שאנחנו במרפסת גדולה. כן. זה היה כל כך... כל כך רוקנרול זה היה. אתה יודעים שהמרפסת היא בחסות? העץ שלנו. מדהים. בוא נגיד, בוא נגיד... בחסות השתקפות. תמה, תמה 38 זה לא הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לבניין. אל תגידי, הבעל הבית שלי שומע. אוקיי, סליחה. אני לא רוצה שאני סליחה. זה כמו שאתה רואה סרט אימה ואתה רואה מישהי פותחת ארון תרופות. הצ'ייסר ימות ראשון, סרט אימה. סוגרת ואז רואים את הרוצח מאחוריה, אז אני ראיתי סרט אימה ישראלי ממש גרוע, שהיא פתחה את הארון, לקחה תרופה, סגרה וראו את הצלם. אולי הצלם על הרוצח. והוא פשוט רצח אותה כי לא משתמע להראות. מצלמה אחי. לא, אנחנו ממשיכים, אנחנו ממשיכים את זה, זה חובה, זה חובה, זה חובה. אוקיי. מה? אה, סליחה, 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 חשבתי שאתה מקפיץ אותי. אנחנו רק עושים הזנקה למשימת החשמל של סוף התוכנית. מי יתחשמל בסוף הערב? זה ממש עוד כמה דקות. אם אתם רוצים שאפרת אברמוב תתחשמל פה בסוף הערב, תנו אימוג'י בבית. רואים אותנו בבית או שאתם כולכם קשת רשת כל הזמן? תנו לנו. כן, בוא נזניק את זה רק.
אפרת אברמוב, תנו אימוג'י. אתם יודעים, אתם לוחצים לייק, נפתח לכם לייק ולב ואימוג'י כזה. אבל אנחנו 43 שנינו ואני... רק שנייה, רק נגיד שאפרת אברמוב, אימוג'י שמח. נחמל. קובי מיימון, אתם רוצים שתשמל, תנו אימוג'י. וואו, שעושה וואו. מיותר. ואם אתם רוצים שאיתי ימר נצ'ייסר יתחשמל, תנו אימוג'י בוכה, הוא כרגע על 14%, המצב שלך טוב, קובי ואפרת ראש בראש. רק, תן לי שנייה את המצלמה שלי, רק נראה לכם משהו. ראיתם את הכלב של התוכנית? אז הנה, עושה ככה, אז תסתכלו, תסתכלו מה הוא עושה, אם אני לוחץ פה, זה עושה ככה, רגע, אז הוא עושה ככה. מה הוא עושה? סבור, הכלב לא. לא, רגע, תוריד שנייה, תגובה. הוא לא טלוויזיוני, הכלב הזה. הוא עושה ככה. מדהים, זה... וואו, חבר אחי, זה מסונבר. כן, טכנולוגיה בן אדם. אם יש לכם שם לכלב של התוכנית, אם יש לכם שם לכלב של התוכנית, תנו לנו את השם, זה יכול להיות זכר או נקבה, מה שבא לכם. כן, כמה יצא הטיפ של ינון גבריאלי? 40 שקלים. 40 שקלים? כן, זה עופר רבין סופג. יפה. כל הכבוד. ממשיכים, תוחלת החיים עשינו, חוזרים לטריוויה של גרמה שלו, ודאי. כן. תהיו מוכנים על איזה גיל. שאחר כך שאלה לצ'ייסר, אחרי השאלה הבאה, אני וקובי עושים שאלה לצ'ייסר. מדהים. הוא נחשיב את הצ'ייסר. בסוף הפינה. יש לי שאלה. החוק בלבנון, אם אתם יודעים את התשובה בבית, תכתבו. השטג א', השטג ב', ג' או ד', אבל עם השטג, ב' אסור לאזרח לשאול שוטר איך מגיעים למקום כלשהו. ג' אסור לנשים להציע לגברים סוכר בקפה. או ד' אסור לגברים לקיים יחסי מין, יחסים עם חיה ממין זכר, עם נקבה מותר. זה פשוט לא נכנס פה בכיתוב, עם נקבה מותר. כן, מי חשב על השאלות האלה? אני אפתר את התסריטאי הזה. ואז מה אני אעשה כל השבוע? כן, אל תחשפו עדיין את התשובות. דנה הרמן מחייכת, האם זה בעקבות תשובה ד'? אל תחשפו את התשובות. הכלב ספוט מציעים, יוסי בן זמרה, הכלב ספוט. איך אתם עם השם ספוט לכלב? בנאלי קצת, לא. לא, ספוט אבל יש בזה משהו. די, נו, נאונים, לא יודעת, כאילו... נאונים, נאונים, כך, נאונים. נאונים, זה טוב. ספוט, כלב. זה כלב שהוא נפגע מסיבת טבע, הוא מקבל פיצויים מהמדינה, הוא נכה מסיבות טבע. נאונים, בוא, נאונים. כן, צריך לקבל שתי עברות. פיצ'ר. הוא היה במסיבת טבע ונפגע. נכון, שתי עברות. חשב שזה בונזו, אני יכולה לרוץ עם זה אם אתה רוצה. תשמע, היא גם תסריטאית. אגב, היא גם תסריטאית. זה נכון. כן, אם אתם יודעים, אילנית שטנגר כותבת ד', ד', לגברים אסור לקיים יחסים. אתם כבר יודעים את התשובה שלכם. נעמה גרבר כותבת א', אסור לחולה לבקש מהרופא ימי חופש. זה מעניין, כי זה קצת סוג של קצת חוצפה אולי. יוסי בן זמרה כותב ד', אנשים כותבים ד', ולכן כבר יש תשובה, נכון? כן. אתה הולך עם מה שאנשים כותבים? לא. אוקיי. אפרת אברמוב. זה בטוח לא גימל, כי זה כאילו ערבים, הם סקסיסטים, וזה ברור שאני הולך לשם, וזה כאילו מלכודת. אבל אולי עשיתי הפוך על הפוך. לא, אין תקציב להפוך על הפוך בתוכנית הזאת. אין אפילו להפוך. להפוך אין תקציב, כמו שאנחנו רואים. לא, אמיתי ששותים. אני הבנתי, כן, כן. זה, היה חשוב להעביר את זה. הבנתי. אם אתם נהנים ממשחקי המילים שלנו, משתפו את התוכנית, אנחנו מחכים לכם כרטיסים לקומדי בר, למרתון סטנדאפ בקומדי בר, למי ששתף את התוכנית, לחלק מהמשתפים, להרבה, לארבעה. איך הולך הפתגם, מכיר עיקר נפש בהמתו? נכון? מבין צדיק. צדיק, יודע צדיק. יודע צדיק. כל השאלות אגב אליו. אני פניתי אליו, בגלל זה כאילו עיקר ובהמות, זה היה נראה לי יותר זה, אבל הרגשתי ששם, שאני, קשה לי להגיד את המילה צדיק. קדימה, אחות הקטנה. דלת, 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 דלת. את אומרת דלת. אני הולכת לדלת. אסור לגברים, כן, כן, יחסים עם חיים עם זכר. נשמע לי ספציפי מספיק בשביל... ונקבה מותר, אוקיי. קובי מימון. וואו. מתלבט במה? במה? מה ההתלבטות? אני לא מתלבט, אני מתלבט עם מה אני עושה. יחיאל זמרמון שואל אם יש מצב לבית או לגיל. מה אני מתכוון להרים, זה מה שאני מתלבט. שי ברגר כותב, דלת. אני מתלבט איך אני אצא. וואו, איזה רמת מודעות מדהימה. הלוואי והייתה לי כמודות. תציעו כאן מרפי לכלב, אני רק מעדכן, כן. מרפי? מרפי זה חמוד. קובי מימון, מה אתה אומר? כאילו... בוא נעשה למינציה. הוא נדפק עם מרפי בתוכנית הלא נכונה. אסור נשים להציע לגברים סוכר בקפה. לא. נראה לי. הדלת לא. איך יאכפו את זה ואיך כאילו... הדלת לא. אני חושב כאילו, יש לך אסור לחולה לבקש מהרופא ימי חופש. אבל... מה, הרופא ילך להשתמש? כן, אני הולך על בית. איזה בית? אסור לאזרח לשאול שוטר איך מגיעים למקום כלשהו. זה היה יותר נגיש, כאילו, מה שאלת? שאלתי איך מגיעים. בוא, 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 ואז הוא יורד בו. אבל אם זה החוק, אבל אם זה החוק, למה שתשאל שוטר? כי שוטרים שם יש להם מעמד של אלים, כבוד, כמו פרות בהודו. אני אסביר לך. אתם חושבים. נכשלנו. רבותיי, בואו נעבור לדוד. עכשיו, שאני טועה, אין לי מושג. אוקיי. אבל... יכול להיות שאני טועה. אריה קוברט כותב זין. אתה מסתכל על מבנה השאלה. בוודאי, בוודאי. שאלה ד', זה ברור שמישהו חשב על הדבר הזה שהוא יהיה מעניין, אז זה בטוח לא ד'. אוקיי. אבל אם מישהו ראה את ד' ואמר איזו עובדה מדהימה, בואו נשלב אותה בטריוויה. אז תחשבי מה העובדה מדהימה, זה בדיוק כזו קו החשיבה. אני רק רוצה שיהיה בפרומו, איתי הרמן, את 16, זה בטוח לא ד'. גם אני הגעתי לבית.
בדרך שלך. גימל מופרך, אבל אפשר להמציא אותו, ואלף מופרך, אבל אפשר. ואם אני רוצה שדלת יהיה אמיתי, אני רוצה שזה יהיה אמיתי. גברת, אז בית זה לא הגיוני. בית זה כוכח לא הגיוני שזה חייבת נכון. כן, בית, בית. זה מה שאני חושב. אתה הולך על בית. כחיית מחמד. אתה הולך על בית. לא. אני הולך על בית. והוא גם הולך על בית. אבל זה מדהים, אחי, הוא מעתיק. אבל אפשר שהוא ילך על בית. אין שזה מרמת כולנו כבר שנים. בוא נראה, ואז נחליט. אוקיי, קדימה. בית. דלת, אמרתי דלת. דלת, אל תתנצלי על הבחירה שלך. אני לא מתנצלת, להפך. אני חושבת שזה חוק ראוי, שגם אם אין אותו צריכים למסע את החוק הזה שם. אז בואו נחשוף את התשובה, שהחוק בלבנון קובע, רבותיי, כי אסור לגברים לקיים לחסן מיניים זכר. עם נקבה מותר, עם נקבה מותר. הצ'ייסר, הצ'ייסר. לא, זו מלכודת, זה. אתם צריכים להבין, המבנה. קודם כל, עכשיו אני קראה. זה בפרומו, ואני מבינה הרי מה הלך. אני אגיד לך מה קורה פה. מה שקורה פה, שאין פה באמת תקציבים כמו עכשיו, אתה יודע, בכאן, שהם לוקחים מהאזרחים המסכנים עמלות כדי לממן את המשכורות שלך. פה יושב מישהו אומר, זה מגניב, אסור לזה, לזה, זה, זה טוב, בואו נכניס את זה, טריבי, בואו נכניס, יאללה, בפנים, זהו, וככה זה קרה, וככה זה קרה. אתה צריך להבין בתוך איזה פורמט אתה נמצא, אתה מבין? ובגלל זה השם מרפי מתאים לכלב. מרפי, מה השם של הכלב שהתוכנית? נורא חשוב, אני אגיד לך למה. תנו שם לכלב שהתוכנית, ושתפו את התוכנית, אחרת מה שווה הכלב? למה מתאים לו מרפי? למה? כי חוק מרפי תקע אותו בתוכנית הלא נכונה. אין פה שנייה אחת, היא לא נושמת בלבוז לבוז. אני רק אומרת. בוא נראה עד כמה את חכמה. איפה אוספים את האימור הזוכה? ישר איך זה? איפה אוספים? עם שאלה של אפרת לנרמן. רגע, אני רוצה אחרי שהוא... סליחה, אז בואי קחי, בואי שבי, בואי תנהלי את הליינאפ, בואי תעשי תוכנית בגבעתיים. כן, מה? בואי תעשי תוכנית בגבעתיים, בלמדי. יודעת לדבר בשם עצמה. אתה מוביל לדעתי. במה? בחשמולים, בחשמולים. לא בחשמולים, בשאלות, לא? לא, אני מתקשר טוב עם שאלות. אין מוביל, היו שתיים בינתיים, אין פה כאילו... אני מתקשר טוב עם שאלות. יש לי פה את השופט שלי, שהוא אומר לי בדיוק מי בסוף מנצח. אחד. בבקשה. רבותיי, איך אומרים בעברית, את זה לדעתי אתה... איך אומרים בעברית שנורקל, רבותיי? אם אתם יודעים בבית מה התשובה, תכתבו אותה עכשיו. אם יש לכם כיוון, תרשמו. א', צמרן, ב', למה את מגחחת עליו? מגחחת עליו. ב' מנשם, ג' מנשף, או ד' על חנק. איך אומרים בעברית שנורקל לדעתכם? צופי המרפסת בשידור חי. אם לא בחרתם בקשת רשת וכל הישת והערוצים, ואתם איתנו, אז אלף תודה. עכשיו אני חושבת... ב' שתפו את התוכנית, זה על הדרך. מה עכשיו את חושבת? אני קודם כל אני חושבת. אני עכשיו לא, כי אני משתמשת במה שלמדתי מהצ'ייסר. אני משלבת את מה שלמדתי מהצ'ייסר. יוסי בן זמרה כותב ג' מנשף. לדעתי זה מנשם, ב'. למה? למה? בדרך כלל כשאירון ברק אומר אלף צמרן, יוסי בן זמרה אומר שי ברגר אומר גם א', כבר יש לכם תשובה, אתם לא משונים בעקבות מה שאנשים כותבים. לא. רק שנייה, עילנית השטמפר אומרת ג' מנשף. אני רק בעקבות דוקטור ברק. ינון גבריאלי אומר א', צנרן. יש פה רוב מסוים לצנרן, תעשו אשטג אבל, אשטג א'. דרך אגב, אני פה, כן? אשטג ג'. אני מוכן פה. ואז נראה באחוזים מה התשובה. צנרן זה כאילו obvious. צנרן זה obvious, כי כאילו זה צינור... הנה, ניתוח המעליב. יפה, לא מעליב אף אחד חוץ מי את כולם כאן. תראה, צנרן זה כאילו obvious. עכשיו, למה אני חושבת שזה מנשם? כי מנחו על אותו משקל במנשף. בדרך כלל שעושים שניים עם אותו משקל, זה כי אחד מהם נכון. נכון? בדרך כלל. יפה. תראי, מה את הבנת מה אמרת? אז אנחנו... כן, ולכן אני הולכת על בית מנשם. אומרת בית מנשם. עוד מעט נראה, גם אנחנו בזים לך. ארז, לא משנה איזו שאלה תשאל, שום דבר לא התעלה לשאלה היא ששאלת איך אומרים בעברית פסיפלורה, נעמה גרבר משחזרת פה תוכניות מלפני חודש, זה יפה. יוסי בן זמרה אומר א', אריה קובות אומרת קובי מימון משדר לי שזה ב', ושי ברגר אומר א', והנה התשובה הנכונה, חושפים אותה עכשיו, איך אומרים שנורקל בעברית? צמרן. צמרן, א', א', בושות. מה היא אמרה? ב'. אמרתי ב' מנשם, כי היה פה... א', בקלות, א', בקלות. כן. שתי שאלות, אנחנו חייבים, כי יש פה את האיש... אני לעד אזכר ברשותך, בתור זאת שידה. מעבירים לי יותר מהר. אני לעד אזכר בתור זאת שידה לבעלי חיים. הנה שאלה מתחילה, ואיזו עיר מתגרשים הכי הרבה בישראל? יש פה אישה נשואה ואיש נשוי, אתה נשוי? סליחה שאני לא יודע, נשוי גם. ואיזו עיר מתגרשים הכי הרבה בישראל דעתכם? א', חיפה, ב', ירושלים, ג', תל אביב, או ד', אשטג, אום אל פחם. אשטג. מי הבן אדם שרשם אשטג אום אל פחם בחייו, אני לא יודע אם היה מישהו כזה, א', חיפה, ב', ירושלים, ג', תל אביב, ד', אום אל פחם, מה אתם אומרים? אפרת, הם עושים עלייך הפוך על הפוך. אני מכיר מודיעין שמתגרשים שם. מודיעין מתגרשים הרבה, נכון? אבל... ברור. מודיעין היא לא במקום הראשון בוודאות, כי המקום הראשון נמצא איפשהו פה. נעמה גרבר כותבת ב', סליחה, ג', בריז'יט ניסים טל כותבת
ג' תל אביב, גם נעמה כותבת זה האובייס, כאילו תל אביב, אבל... השאלה אפפפפ. די, אני כבר לא יודעת כלום בעולם הזה. זה מה שהצלחנו לבלבל את אחת אברהמו והאחת אולי אני בת 19 בכלל נשואים ועומדים להתגרש, אני לא יודעת כלום כבר מה הולך פה. אני לא יודע, והתשובה... לא, לא התשובה, לא התשובה. תשמע, תל אביב בנה לי מידה, ירושלים, המון חרדים, המון אנשים שמודים. און, און קטלן, סליחה, און קטלן אומר שג' קל. זה פשוט ג' קל. אני נורא אוהבת את השם און קטלן, זה כאילו, זה נשמע כמו שם... און קטלן זה חבר. שלך? כן. אתה רואה כשידע? און קטלן, זה שם נורא יפה, שם של טייס, אבל טייס כזה של תובלה. הוא מקטלוניה. הוא מקריית אונו. אני מתנצל על מה שעשיתי עכשיו. עשית משהו נורא. הורדת 50 צופים, ככה, ככה הורדת 50 צופים. איך אפשר להוריד? בוא נסור במינוס אז. כן, רבותיי, תשובות שלכם. א', ב', ג', יודעת מה אתם אומרים? נעמה אומרת בעצם בתל אביב הם יותר רווקים, אז אולי ב'. מה זה אולי? תחליטי, אנחנו לא נחכה לך. תשובות. אני הולך על... קובי, מה משנה שזה ב', אומרים. מה אתה אומר? לא יודע איך. בית, ירושלים. מה את אומרת, אפרת אברמוב, עם כל התיאוריית המפץ הגדול? פה באמת, אני באמת נוטה לא לחשוב שזה תל אביב, בגלל שכאילו זה obvious. ואומר, אל פחם, הם פשוט מעלימים את האנשים בדרך כלל. סתם, לא אמרתי את זה, אני התלוצצתי, אני מאוד אוהבת את הידים. מרוב צופינו מאום אל פחם, לא באמת. אום אל פחמים. אני יצאתי עם הרבה בחורים מאום אל פחם. מפתיע אותנו. מה התשובה של אפרת אברמוב? אני אלך על חיפה. אולי הראש מתכווץ, הם נכנסים לעצבים, כאילו תהליך גורר תהליך. אני עושה לוגיקה, לוגיקה, כאילו פשוטה, כן. אומרת אפרת אברמוב, א', עוד מעט אני צודקת אותה. נלך לגיוון. אומר בית ירושלים. הוא יודע את התשובה, אז זה לא חוכמה. כן, עוד מעט הוא גם יראה אותה. אחרי שנחשוף, בוא נחשוף אותה, באיזו עיר? יש. מה יהיה? אפרת, תסמכי לאינטואיציה, שבירושלים מתגרשים אחרים האנשים. האמת שזה גם עושה, גם רציתי... מה כתוב פה? מה יש מתחת? תראה לי מה יש מתחת. לא בירושלים. אני לא חושבת ארז על... לא כתוב בירושלים. מה הלכים? הנה. אמרתי תל אביב. אמרתי תל אביב. אה, תל אביב, וואו. דברתי פה ויעקב, ויעקב. מפיקי התוכנית המרדף, זה הזמן לחפש 19 חדש. ומחכים יותר. שאלה אחרונה, שאלה אחרונה. חשוב לי רק לומר שאמרתי חיפה שיהיה מגוון הדתי בשולחן. אני יודע, אני ספק. אני לגמרי לא זה. שאלה אחרונה, שמה המקורי, את זה אתם תדעו בטוח. אתם אנשים שמבינים בניקול ריידמן. דרך כיף לי לשחק עכשיו. איזה כיף לי, אחי. ממש כיף לי. איזה כיף. כי אלה השעות שאתה יודע, זה הכל הבית פשוט. פתאום אני כזה זה יכול להיות שעוד ועוד חצי שעה אנחנו כאילו נרדמים. יש לנו איזה חצי שעה כזאת של גרייס. אני יושב פה עד הבוקר, יש לי בית ריק. זה חצי שעה שהילד נרדם. כבר שנים יש לי בית ריק. בוא פשוט נפתח את הערוץ. אבל זה, כן. קובי, הילד נרדם. השאלה הבאה והשאלה האחרונה שלנו, הילד נרדם, אתה אומר כזה, הכל קורה, ויש לך רבע שעה שאתה אומר, אני אצא, אני זה, אני אזמין בייבי, וזהו, נכון? ונחמד, כן. תם הדיאלוג בין השניים, ואנחנו עוברים לשאלה האחרונה. שמה המקורי של ניקול ריידמן, הוא א', ניקה רודינה, אם אתם יודעים, אל תצרכו את התשובה. ניקול ריידמן, האם זאת א', ניקה רודינה? נשמע שם של פצצה, ניקה רודינה, נכון? נכון. ב', מיכאלה רדינסקי, גם נשמע שם של וואו. נכון, של דוגמנית ב-70's כזה. סמדר שרת, נשמע גם, אבל מישהי גם כזאת. אבל שהיא הוציאה כזה שני ספרים בינוניים. או ד' נורית קרוטיאנסקי. היא לגמרי נורית. מורה לספרות. הכי מתאים לנורית, הכי מתאים לה, כי היא כאילו עולה כזה... לא נעים להגיד, אבל באמת, בהיגיון שלי זה נורית. נורית כי זה שם של איזה קצת עולה, שההורים שלה ניסו להיות ישראלים וחדשנים, ועדיין מצאו לה את השם הכי פחות מתאים, ובגיל שלה, זאת אומרת, זה שם שהוא הרי דור מעליה. כותבים פה בלי מחשבות מיותרות. אוקיי, אוקיי. בקיצור, נורית, אני אומר דלת נורית. ויש גם דיליי. זה בא לי, זה בא לי כתב? מה שהתחלת לענות. זה עומר כתב את זה? לא. אוקיי, אז דלת. איזה פעם שעומר לא איתנו, הוא יהיה פה בשבוע הבא, אגב, עם כל שלושה בערך. אה, הוא אמר לי, כן, הוא אמר לי שהוא... השם המקורי שלה זה רות תבור, כותב עומרי אדיר. אני לא בטוח, כי בתשובות שאני קראתי בגוגל לא היה... אה, זה ממש מתקרב לסמדר שרן. השם המקורי שלה זה רות תבור, ואילנית אשטנגר כותבת אשטג א', 1, 2, רות תבור. לא, היא הכי נורית. אני יש לי תשובה. יחיל זינמון כותב ב'. מה התשובה שלך? רדינסקי. זו התשובה שלי. נתקע השידור או רק אצלי כותבת נעמה גרבר? אני מקווה שזה רק אצלה. לא אישית. פשוט שלא, של כל האחרים. כן, מה התשובות שלכם? שמה המקורי של ניקול ריידמן? אומר ב', מיכאל רדינסקי. אומרת ד', נורית קרוטיאנסקי. התשובה הנכונה, נחשוף אותה עכשיו, טל גרודר, תחשוף אותה, מה אכפת לנו? בשביל זה אנחנו פה. כן, נורית קרוטיאנסקי. אני מבינה בתרבות רשע בסקס של בעלי חיים. זאת הבחורה, קחי, תזרקי את זה, כי נגמרה הפינה. כי אתה גם הבאת כמה תשובות לא רואות בכלל. עוברים לפינה אחרת, רק נגיד שאנשים... בחורה איכותית, איכות. ומשתפים, אז תודה שאתם משתפים את התוכנית, זה נורא מחמיא לנו. אנחנו רוצים לעבור לפינה הבאה, שהיא אחת לפני האחרונה, אל תעתיד. די, אנחנו יכולים כבר לקפל לפיצה עוד מעט. מה קונים, נכון?
מה קונים? שימו לב, אנחנו מתקשרים עכשיו לבנדף שפרסם הודעה בפשפשוק, הוא מוכר איזשהו מוצר, אתם בשאלות של כן ולא, תצטרכו לנחש, מה יש שזה מוכר? בשאלות של... סליחה. שאלות של כן ולא. אתה שואל, האם זה ראית, האם זה מייעץ? שלום, התקשרנו לגבי המודעה? כזה, כן. מה השם של האיש? הוא יודע שאנחנו מתקשרים אליה? איך? אילנה. אילנה, זה יודע שאנחנו מתקשרים אליה? שלום, אילנה. אילנה? הנה, מנחת התוכנית. אילנה? כן. שלום, מדבר ארז קליימן מתוכנית המרפסת. את בשידור חי בדף הפייסבוק שלי. איפה את, אילנה? אני במסעדן, החברות. אז צי שנייה חוץ, אנחנו צריכים לדבר איתך. אנחנו מהתוכנית המרפסת, אנחנו בשידור חי. את מוכרת איזשהו מוצר בפשפשוק, אנחנו צריכים לברר מה את מוכרת. אילנה? אתה נשמע כמו אביב גפן. סליחה, יוצאת, זו מסעדה גדולה. כן, כן. חשבתי פותחת להיות יוצאת, היא הולכת. שמע ישראל, איזה ג'וק. שמע ישראל, איזה ג'וק. מסעדה לא טובה כל כך. כן, זה שרצים, שרצים. תודה אילנה, מה שלומך? איפה את נמצאת? איפה את גרה? מי את? אני עכשיו נמצאת בראשון, גרה ברמת גן, בת 27. בואי, זה לא שידוך. היא מחפשת חתן. זה לא שידוך, אילנה. תקשיבי, נמצאים פה שלושה אנשים יקרים, מוכשרים וטובים, נמצאת פה אפרת אברמוב. היי. היי, נמצא כאן קובי מימון, ונמצא כאן איתי הרמן, הצ'ייסר. אהלן אילנה, מה שלומך? אהלן. קובי, אני חולה עליך, הייתי בסטנדאפ שלך, ואתה אדיר. תודה, הכירתי, תודה רבה. רק אני אגיד, זה הזמן להגיד שמדובר בדודה של קובי מימון, שקשרנו אליה, וזה הכל מתואר, לא. כן, אילנה, את מוכרת מוצר, יש פה שתי דקות, שעון, קאונטר, ירוץ. בשאלות של כן ולא, תעני להם, מה את מוכרת? מה השאלות שלכם, רבותיי? אילנה, זה עולה יותר מ-500 שקל? נסו לנחש גם בבית. זה מוצר חשמלי? מוצר חשמלי? תראי מה המוצר. אני יכולה לסחוב אותו לבד בידיים? מה את יכולה? לסחוב אותו, להחזיק אותו לבד בידיים בקלות? לא. זה מכונת כביסה? לפני שאתה מנחש, כל אחד השני ניחושים סופיים, אל תתחילו עכשיו זה אחר. לא. כאילו, נסו להגיע לזה דרך שאלות. אוקיי. זה נושם? זה בעל חיים? לא. בעצם אני לא יכולה להחזיק. זה חשמלי. זה חשמלי. זה חשמלי. אני לא שמעתי את החשמלי. הוא מבצע פעולה של ניקוי? עוזר בניקיון בית? לא. זה משהו שממוקם בתוך הבית? לא. זה נוסע? זה משהו חיצוני. זה נוסע? משהו חיצוני? לא. חצר? חשבון חצר? את מוכרת חצר? לא, האם... זה לא משהו חשמלי. זה מוצר חשמל שלא בונים בתוך הבית. כן, רגע. זה מוצר חשמלי שהוא לא בדיוק מוצר חשמלי. זה מה שחוויתי שהיא אמרה לי, כן. זה מוצר חשמלי, כן. חוויתי, מאוד אהבתי את המילה חוויתי. זה מחוץ לבית. מוצר חשמלי שהוא, כן. שאלה מהבית. עומרי אדיר שואל, האם זה משהו רוטט, המוצר שאת מוכרת בפשפשוק? האם זה המוצר הזה? זה משהו רוטט. רוטט זה בבית. לא, זה לא רוטט. רוטט זה במגירה. זה קשור לגינה, שואל ינון גבריאלי? גם לא לגינה. ועוד שאלה מהבית לפני שאנחנו חוזרים לפאנל, יחיל זינמון כותב, האם זו מקסחת דשא? גם אני חשבתי על מקסחת דשא. לא, זה לא מקסחת דשא. בסדר, אל תיכנסי עלינו. כן, בבקשה. האם אני לוקח את זה לפיקניק? האם זה... רגע. האם הייתי לוקח את זה נגיד לפיקניק? מה הייתי עושה? לפיקניק זה יכול לעזור לבילוי ב... ממש לא. זה קשור לעולם הילדים? ילדים הם נהנים מזה? לא, תראי, זה קשור לכל העולמות. זה משהו שקשור לכל העולמות. זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בבית, אני חושב, אילנית. זה יכול להיות בבית, אתה יכול לקחת את זה איתך לבית אחר, זה משהו שהוא נגיש כזה שאפשר לקחת בכל מקום. וואו. כמו משהו שמשמש לצילום. את שאלת אם היא יכולה להרים את זה, אבל. אבל היא אמרה שלא. זה לא משמש לצילום, זה משמש ל... בוא נגיד, אני יכולה לתת רמז? כן ולא, בוא תני לנו רמז. רק שואל ינון גבריאלה אם זה מתאים לבעלי עסק. יחיאל שואל אם זה בובה של טל מוסרי. לא, דווקא של טל מוסרי לא, אולי של יובל הבולבל. כיוון, אוקיי, בואי תני עכשיו רמז באמת, כדי לעזור לחברים פה. אוקיי, זה מוצר חשמלי, שמי שיודע לטפל אותו ולהשתמש בו, ויש לו יד לזה, יכול לעשות ארגזים של כסף. אפשר להרים את זה. מה, אקדח? לא, אקדח, אבל אני יכולה להחזיק, שאלתי אותה, אני יכולה להחזיק, אי אפשר להחזיק. שמעת מה אמרה אבל? ארגזים, מי שיודע לטפל את זה יכול... מי שיודע לטפל את זה יכול... למי שיש יד לזה ויודע לטפל את זה, הוא יכול לעשות מלא כסף. משתמשים בזה במסיבות? לא.
הרבה כסף ממש להפוך קש לזהב אפילו. יש בעלי מקצוע ש... אולי זה כמו המספריים של אדוארד שעושים איזה שיחים כאלה יפים, וזה מין משהו גלגננות. נגיד כמו תכשיטנים וכאלה. כמה זה עולה המחיר, אבל אנחנו רק בכן ולא, אז האם זה מעל 500? היא אמרה שזה מעל 500. זה קשור ל... זה מעל 500 ומעל 1000. זה בעלי מקצוע אולי? רגע, בעלי מקצוע כן. היא אמרה, זה משהו שקשור לאומנות? כן. זה קשור לברזל? לא. זה קשור להתזה? להתזה לא. זה קשור לזכוכית? למה? לזכוכית. לא, גם... שלוש שאלות מהבית, האם זה בובה מתנפחת? שואלת ליזי עזיזוב. מתנפחת לא. אוקיי, האם זה קומפרסור? שואל יוסי. מתנפחת. לא. והאם זה מדפסת? מתנפחת לא. אילנית שואלת איזה מכונה לזיוף כסף. ברור. והיה משטרה, מה זה? רגע, היא שאלה אותה בובה מתנפחת והיא ענתה מתנפחת לא. זה קשור לבובה? לא. כן. לא, זה לא קשור לבובה, אבל מישהו אמר, זה אומנות, זה קשור לאומנות. מה זאת אומרת מישהו? אפשר לייצר. אפשר לעשות עם זה בובה. מכונת שערות סבתא. קוש אלירן שואל מכונת שערות סבתא. וואו, אחלה ניחוש. אבל זה קשור למסיבות שעדתי. אריק אביגדור, רגע, אריק אביגדור שואל האם זה רתכת. אריק אביגדור שואל האם זו רתכת. אז גם נגיד מזל טוב לגומש שחגג בר מצווה אתמול. חשוב מאוד. וואו. חשוב מאוד. אני גם ככה אחרת מונחת לי פה, שתדעו. אוקיי. אם זאת הייתה רתכת, הייתי קמה והולכת. אם הייתי עכשיו 20 דקות מנחשת מה זה רותכת, הייתי כאילו זה היה הסוף של הכל. נראה מה זה חל אחרון עובד. זה לא מתכת, זה לא שלכת. זה קשור לגילוף אולי? לא. נראה מה זה חד אחרון עווה, עווה, עווה. אני אתן את הרמז, אילנית. זה קשור למלחמות? אני לא בכיוון. אילנה, זה קשור ל... אני נותן את הרמז, אוקיי? זה קשור איכשהו לבד, לבד. הנה, אמרת בגדים, לבגדים. מה עם כזה... תובה, תובה, הדבר מכונת תפירה? נו, שואל פה איתי צ'ייסר הירמן, האם זו מכונת תפירה? ויש לנו פיצוח לפינה. זינגר! בואו נראה אותה רק לשנייה למסך כדי שלא נסתיר את קובי מימון ליותר מ-10 שניות, רק נראה ונספר שהיא עולה כמה כסף. אני בוחנת ב-1,500 ובוחנת ב-1,700. מה, אתה עושה לנו מסחרה? מספר לנו כמה קנית. זה זה. 1,600 כתובני מחיר אחרון, אילנה. לא, לא שווה שקל מעל 1,400. מחיר אחרון לצופה נרפסת. אילנה, מחיר אחרון לצופה נרפסת. זינגר עוד, אה? זינגר. 1,400 אנחנו סוגרות עכשיו. מי מחיר אחרון לצופה נרפסת, אילנה? 1,600. די, אילנה, תהי בן אדם. שמעתי 1,500, אנחנו נקדם את זה, יש לנו פה מאות אלפי... 1,500. אוברלוק חדשה. וואו, אוברלוק? אילנה, את עושה גם מכפלות, אני צריכה מכפלת. רגע, אילנה, את פה בווילון. אילנה, את לפני או אחרי האוכל? מה זה קשה? את לפני או אחרי האוכל. היה שם ג'וק, לא נעים לך לחזור לשם עכשיו. את אכלת כבר או עוד לא? ג'וק גם... לא, אני הזמנתי. אז איך היא תאכלי ונגיד לך תודה רבה, ומי שרוצה... אילנה, אנחנו נהיה בקשר. זינגר ברמה מאוד גבוהה, אלפיים בדף שלך. ראו את הדף, ואנחנו מאחלים לך בהצלחה ובתיאבון. אילנה, תודה לך. תודה, פרגון. ביי, יקירתי. תודה, ביי. תודה, אילנה. חמודה, וואו. אחלה תוכנית, אילנה. מנחש מברגן. אחלה תוכנית, תודה. אחלה, אילנה, כן. כן, נראה מה המצב, אנחנו מסיימים, נכון? נראה מה המצב, ומי הולך לבצע את משימת סוף התוכנית, ולהתחשמל פה בשידור חי כאן במרפסת. נראה לי שבחור. זמן אחרון שלכם לשתף, אם אתם אוהבים את השטויות האלה, שתפו עכשיו את התוכנית, אנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר צופים, זה תמיד נחמד. אנחנו גם מחלקים זוג כרטיסים לקומדי בר, למראטון סטנדאפ בסוף שבוע, איזה סופה שאתם רוצים, אתם בוחרים. מראטון סטנדאפ בקומדי בר, ארבעה מביניהם משתפים, סתם שתדעו. הנה. שמה? זה, כזה, כבר ראיתם שהכלב עושה ככה? בוא נראה שוב, עושה ככה וככה. מדהים. תנו לנו שם לכלב של התוכנית. הכלב של המרפסת, איך אנחנו רוצים לקרוא לו? אין לנו שם לכלב. אוקיי. אין לנו שם לכלב. מה מצבנו? איך קשור מכונת תפירה בחוץ, שואלת ליזי, וזה נכון. שוב צדקתי אילנית, עמרי, נכון, מכונת תפירה בחוץ. עמרי אדיר כותב, הנה, הוא כותב אחת תוכנית. ואגב, מכונת תפירה, מכונת תפירה אני יכולה להחזיק ביד, בקלות. אני יודעת כי זרקתי אותה פעם על אחד האקסים. מדהים שכל דבר נסגר אצלם באקסים. שום בעיה. מה לעשות, באתי מכאב. אז כאילו ככה, וזה. אבל לא, גם היו ידידים וכל מיני זה. הם גם חטפו כל מיני? לא כל מערכות יחסים. אקטים שלא אמרות. אבל תפרת פעם? אם תפרתי זה... לאקסים? בוא נגיד, תפרתי סיפורים. בבקשה. כן, מצבנו. תקראו לו פייסל, כותב עמרי אדיר. זה שם מעניין. שם אדיר, עמרי. נכון, נכון. בעיקר אחרי שהשנת איזה פייסל. כן, מצבנו. קובי מימון 37%, אפרת אברהם 36%, ואיתי צ'ייסר הירמן. כמה זמן יש לנו? כמה אתה רוצה? כלום, בוא נסגור את זה עכשיו. בוא ניתן פוש אחרון לפני שסוגרים פה את כל הסיפור. יחשמלו אותי. תנו עכשיו את הלייק שלכם. אם אתם רוצים שמי שיתחשמל תהיה אפרת אברהם, תנו לייק. חמוד.
ואם אתם רוצים שקובי מימון יתחשמל, הלייק שלכם צריך להיות וואו. האימוג'י הזה בלייקים, ואיתה ירמן הצ'ייסר, אחוז אחד, תראה. שגאון הזה. אחוז אחד מפריד בין אירופה. אם אתם רוצים שקובי מימון יתחשמל, 32% תנו לייק סד. וואו. וכמה נגיד, עוד חצי דקה אחרונה? יש לנו חצי דקה אחרונה, זה נשאר על המסך, הם מסרסים, חצי דקה אחרונה, מה שאתם רוצים, הופעה קרובה של קובי מימון, איפה? זאפה הרצליה, 6-11, ואת תיאטרון יהלום בעשירייה. רגע, 6-11, בוא נגיד גם איזה יום זה בשבוע, בלי לבדוק. שני. יום שני. 6-11, בזאפה הרצליה, תלכו לראות את ההופעה הזאת, תכף ומיד, אפרת אברמוב, משהו שרוצה לספר. אני באתי מרצון טוב, יש לי מלא דברים לקדם, ואני לא הולכת לקדם שום דבר. אני אוהב את הראש הזה, ואיתי פבלוב, ניסויים של פבלוב, יפה, אהבנו את השם הזה. ועכשיו, בודקים, מרפי, קטם, יפה. שאלה, שאלה, אבא לילדים? כן. אם אתה מחבק את הילד שלך, איזה חומר מופרש מהמוח? סרוטונין, אבל... אם אתה מחבק את הבן שלך. סרוטונין? אם אתה עושה ככה, מה יש לך יותר? איזה חומר, לא אדרנלין, משהו אחר. אבל תראה איך הוא עונה בשיחת חולין. חומצת חלב. הוא פוגש חבר כזה מהתיכון, שנייה, הוא פוגש חבר מהתיכון, והחבר אומר לו, אי, מה העניינים? בסדר, מה קורה? בסדר, איפה אתה עכשיו? כאילו, אתה עונה בקצב של כאילו כל הזמן. מה אתה עושה עכשיו? עובד, בכאן, בזה, בזה, בתאגיד. הוא כל הזמן... וכשהוא בלחץ, הוא עונה ככה. אני רוצה אבל לשאול לסיום את הצ'ייסר שאלה. למה זה? אתה ואשתך. היה לכם איזשהו ויכוח, אפשר לומר רבעון, אוקיי? אתה מרגיש שלא הכל נסגר, אבל השיחה הסתיימה, והיא אומרת לך שהכל בסדר. האם א', הכל בסדר? בית, הכל לא בסדר, או ג' כרגע מוגשת נגדך תלונה במשטרה. מה התשובה הנכונה? ד' בוא נפתח ותקפוץ למרפסת, נראה לי הכי טוב. אוקסיטוצין. ראשונים מהשאלה. זה הפרופ של הסצנה הראשונה תשובה. בבקשה. כשזה יקרה אני אתקשר אליי. נעשה סיכום וסך ביניים. קובי, אתה הולך לנסות לשבור את השיא שוב, שואל יוסי? אה? לא, לא יוסי. איזה ילד חמוד יש ליוסי. אתה בן אדם יוסי. שווה רק יוסי. הולך לשש יוסים אחרים. ישברו לך? כאילו אתה הולך לשאול ואתה אומר, אוי. ישברו, ישבור שוב. אתה רושם גוגל קובי מימון סי גינס, אתה רואה שעשיתי סי גינס. אז אני מחכה להגיד שהבן שלי יגיד לי, אה, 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 גינס אבל הוא עוד מתעסק שם, או שזה כמו אבזי, הוא כבר הפקיע את הזכויות לילדים. זה באמת גינס בא לבדוק אותך וזה, או שזה כאילו היה... לא, הם לא הגיעו לארץ, קיים בלגן בעולם, במדינה, אז הם לא רצו להגיע, אז שלחנו להם 4 קלטות בעצם של 4 מצלמות, שהיה בטיימקוד אחד של 42 שעות ו-20 דקות, ומישהו צפה בזה או לא צפה בזה? גינס הזה, האמת, נראה לי טיפוס, מה זה תחרותי? לא הייתי רוצה להסתובב עם גינס, נראה לי כזה נודניק, אתה יודע, כל דבר. רגע, רגע, כמה זמן, כמה זה, כמה עשית, כמה עשית, כמה עלה, כמה הבא שלך מרוויח, כמה כסף, הוא נראה לי כאילו חור בראש. גינס הזה. לא, לא הייתי רוצה. ומה את זורקת עליו? איזה מוצר חשמלי? מכונת תפירה של זינגר, כמובן, אבל לא גרוש מעל אלף הבא. אנחנו הולכים למשימת סוף התוכנית. הנה הערכת המצב האחרונה. מי הולך לבצע את שיחת הטלפון ולהתחשמל? עבודה, קומי מימון. 43%, אפרת 36%, ואיתי ירמן, הצ'ייסר עם 21%, ניצלת, ניצלת. קומי מימון. מה זה? בוא תחשוב למי אתה מתקשר. מתי הם מתקשרים? נגמר, עכשיו זה כבר הוא חשתי בגמגום. איך אמרת קודם המילה שאהבתי? הייתה לך מילה שאהבתי, שאמרת על רגשות. תקשיב, אני אראה לך מה זה מרגיש, איך זה מרגיש. מה אמרת? הייתה לך מילה נורא יפה. חוויתי, כשהיא ענתה לך. בדילי, אמרת, חוויתי בתשובה שלו, ככה אמרת. אז אני חוויתי ממך גמגום עכשיו על זה. אתה צריך לצאת ממצב פיסה, כי אתה צריך להתקשר. אני צריך להתקשר למי? למי שבא לך, ולבצע שיחה שלי בדיוק 2 דקות. יהיה לך זמן קאונטר על המסך, לא פחות מ2 דקות וגם לא יותר. ובמהלך השיחה אסור לך, או לזה שאתה מתקשר אליו, לשאול שאלות. כל שאלה, אתה תרגיש... תרגיש שזה צריך חשמלי בעיה, תן לי את 2 הידיים שלך אחרי. ואני יכול להגיד לו שעשו לי 3 שאלות? לא, זה יחרב את התוכנית. מה, אני... על החשבון, אני תשאלות, מה אכפת לי? תוביל אותו לזה שהוא פשוט לא שואל שאלות, וגם אתה תשאל, אבל אתה יודע, זורמים, אחי. אני יכולה לתת לך... בוא נגיד לך איך זה מרגיש כזה, כן תשאל שאלה או ישאל שאלות? בבקשה, לא. זה ירגיש ככה. נורא? עוד טיפה, אני צריך. עצור, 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 זה כבר בציפורניים, אחי. זה משיך, זה משיך. בוא תחשוב, למי אתה מתקשר? וואו, אשתך בטח ראה את התוכנית, אז לא לאשתך. מישהו שלא ראה את התוכנית. אשתי? אתה יודע כמה אני מתחשמל אם אני אשתי? איפה? אתה מבור, למה לא? בחיים. אתה צריך מישהו שאתה צריך לחפור לו. כי חפירה אולי לא מובילה לשאלות. אתה לא צריך לחפור למישהו על משהו? לתת לו מלא, לזרוק עליו מלא נתונים. וספיקר. אני אגיד לו שאנחנו בשידור חי גם. כן, בכיף. דבר איתו שיחת חולין של 2 דקות. מי אתה מתקשר? מי בן אדם שים ספיקר? מי זאת דניאלה גרושקה? מי זאת? דניאלה גרושקה היא אחת
בחורות שהייתה איתי ב... קודם כל נערת תסריט, במאית, גיונה, שחבר, היא באה אל המשרד שלי שפתחתי, וכחלק מההקמה, יש להם הולדת. דניאלה! יקירתי היקרה, אני קודם כל תדעי לך שאנחנו כרגע בשידור חי כרגע בפייסבוק, במרפסת עם ארז קליימן ויש לך יום הולדת. מזל טוב. קודם כל אני רוצה שקבל עם ועדה, כולם ידעו שיש לך יום הולדת. תן לנו להשחיל מילה, אל תחרב. ושאני אוהב אותך ואת החיים. אני מת לך, לא יצא לנו לדבר כל היום כי באמת היה ככה יום עסוק, את כבר לא חלק מהלוז, אבל היה יום עסוק. ואני מת עלייך, ותודה רבה לך על שהיית משהו מאוד מאוד מדהים ומשמעותי בחיים שלי, הקריירה והעסקיים לאחרונה. מה שלומך דניאלה? מה קורה? מה המצב? חשמל את עצמך. מה הולך? מה הולך לשאלה? מה הולך לשאלה? אני כרגע, מה שקורה זה, אני לא יכול לדעות לך מה קורה לי, אבל קורה לי משהו כאשר קורה ביני לבינך בשיחה משהו. אני חווה משהו לא טוב כאשר... איפה את נמצאת דניאלה? מה קרה זו שאלה? מה קרה זו שאלה? אבל אתה מדבר, אתה לא אמור לדבר. אנחנו בשיחה. דניאלה, אני חווה משהו פיזי כאשר קורה משהו בשיחה. תסביר למה, מה? מה? שאלת אותי מה? שאלת אותי מה? שאלת אותי מה? אני ממש כמעט... מתחשמל. אני מתחשמל. מחשמלים אותי בידיים ברגע שקורה משהו בשיחה. בכל אופן, אני רק רציתי להגיד לך, באמת, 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 שלא יצא לנו לדבר. 40 שניות. אני חולה עלייך, אני אוהב אותך, אני מעריך אותך, ויש הפתעה ממש מגניבה, ממני ומקרן, אלייך, אהובה. דניאלה, מאיפה את מכירה את קובי? קרן, מה? מה? לא, זה לא קרן, זאת לא קרן, זה אתה שאלת. מאיפה אתם מכירים בעצם? נשמע כמו קרן. לא. מה, היא לא שומעת? היא שאלה, היא שאלה מאיפה אנחנו מכירים, אני ציטטתי שאלה, זה לא שאלה, אני רק רוצה להגיד, אנחנו הכרנו בסדרה חברות. אתה שאלת שאלה עכשיו. הכרנו בסדרה חברות. הכרנו בסדרה החיים שלי. נכון, בסדרה החיים שלי, ואחרי זה גם בחברות, ואז גיליתי שיש מישהי מדהימה, פרפקציוניסטית, ואמרתי, אני רוצה את הדבר המושלם הזה. איזה כיף לשמוע את זה. בחיים שלי. חד משמעית. והיום חוגגתי הולדת, בתאריך הראשון ל-11. אהובתי, אנחנו בשידור חי. דניאלה, דניאלה, מה זה דניאלה בגימטריה? 100! צריכה לשמל אותי. שאלת אותי מה זה, שאלת אותי מה זה דניאלה בגימטריה. אבל תדע שדניאלה זה 100, זה מושלם. בקודם מה זה. עמד בסימן החשמל בכבוד! ביי אהובה, אני חוזר אליי. ונגיד לו תודה רבה רבה על הביצוע המושלם של הפינה הזאת, תודה גם לדניאלה, ותודה נוספת לאפרת אברמוב שהגיעה אל המרפסת. ולאיתי הרמן, הצ'ייסר, מהתוכנית המרדף, תודה גם לך שהגעת למרפסת. מה זה כזה? מה, הרגתי אותך? זה כזה. הרגתי אותך? עכשיו, יהיה. סבבה, זה הפורמט. אני אראה לך לגיטימציה להעלות קצת כזה שאני ארגיש, אבל נראה לי שגם סירלתי את זה מאוד קצת והעלית, ואתה גם שאלת אותה שאלה. לא, רק כדי להפיל אותך. יכול להיות שפעם חשמלת את השליח פיצה שעשה ככה כל הזמן? אך, אתה עוד מעביר זבל. כן, נגיד תודה רבה רבותיי לנדב פרישמן שעורך את התוכנית המרפסת ולקיפ איט לייב שאמונים על כל הדבר ומפיקים את זה, קיפ איט לייב, כנסו לדף הפייסבוק שלהם, תנו להם לייק. עופר רבינו המפיק הראשי, טל גודר מביא לשידור ובמאי, אנשים האלה באים לפה 4 ו-5 שעות לפני, מקימים פה תאורה וסאונד והכל, אז תודה רבה. תודה לך על כל העזרה, תודה לכלב טורו. תודה לכם שהייתם וצפיתם. לאן אני הולך? תגיד להם עכשיו. עכשיו כל מיני מה הולך? לאן? לחלץ את האוטו מהדולפינריום אחרי שגנבו, אחרי שגנבו לו אותו. זאת השקעה, זאת השקעה. כל הכבוד. כן, קובי יוצא לך עשן מהאוזן, אומרים לך, ביאנית השטיינגר כותבת. גנבו פה למטה? אומרים שאתה אורז, ואנשים, כן, וואו, תודה. פה למטה גנבו? כן, כן. תודה רבה לכם שהגענו לפרחתם כל שבוע. אתם עדיין יכולים לשתף את התוכנית, אנחנו עדיין מחלקים לכם כרטיסים במהלך השבוע, לכל המשתפים, יש כל מיני כרטיסים זוגיים לקומדי בר. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא, חוזרים לימי שלישי, רק נגיד שבשלישי הבא תהיה כאן שלישיית בערך. יש! כמה תוכנית? מכירה? שמעת את השם? מעולם לא שמעתי לשלישייה הזאת, אני רק עם צוות מנחוס. אני, זה השלישיית שלישייה, תהיו אנשים טובים, אנחנו מרפסת, לילה טוב, תודה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.